שלושה חודשים עברו מאז ההפגנה שקיבצה אלפים בקריאה להכרה, צדק וריפוי בפרשת חטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. זה עדיין לא קרה, ומחר הפגנה נוספת, הפעם בתל אביב. השנה 1951, המקום בית התינוקות בראש העין. הנה קטע מהעדות של שרה גרמה. אבא שלי שאל איפה הבת שלי, כי הוא לא ראה אותי בחדר, הוא רגיל ללכת לחדר איפה שאני אמצא. אז האחות שמה אמרה לו, לא, הבת שלך הייתה מאוד חולה והיא נפטרה. ככה. אז הם אמרו, אז הוא אמר, לא, אני רוצה אותה חיה או מתה, אתם תביאו לי את הבת שלי. היא אמרה לו, טוב, בוא נראה לך איפה הבת שלך. אז הוא אמר, היא מתה? אז הוא אמר, אז היא כאילו חייכה לו כזה. ואז הוא אמר לה, למה צוחקת? אז הוא אמרה לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת. גילתה לו את האמת בסוף. היא אמרה לו, תגדיה, הבת שלך הייתה מאוד, ילדה מאוד יפה. ורצינו מאוד לקחת אותה למשפחות שאין להם ילדים. אבי גרמה, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. זאת שרה, אמא שלך. מתרגש שאתה רואה את זה, מה? תמיד מתרגש מחדש, זה סיפור שלא גדלנו עליו כשהיינו ילדים. בעצם היא חשפה אותו בפנינו רק לקראת ההפגנות של הרב עוזי משולם. עד אז בעצם הסיפור הזה... רגע, מה זה אומר? שרק פחות או יותר בגיל 18, כשאתה חייל אתה נחשף לסיפור הזה בפעם ראשונה? פעם ראשונה, כן. זאת אומרת, 19 שנים היא הסתירה את זה ממני ומאחים שלי. למה היא הסתירה את זה? אני מניח שזה כמו רוב האימהות שמעורבות בסיפור הזה, עניין של... בושה אולי, עניין של לא יאמינו לי, יציגו אותי כהזויה. היא התינוקת, אני מניח שהיא שומעת בעצם את הסיפור הזה מההורים שלה למעשה. נכון, היא בעצם, העדות שלה היא כל כך חשובה, כי היא בעצם עדות חיה, בעצם לכל מה שהאימהות האחרות אומרים, אם יכולת, היית מביא לפה איזשהו ילד חטוף שיספר לך את הסיפור הזה. יש אמנם ילדים חטופים, אבל רוב הילדים אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלם, לכן העדות של אמא שלי, שהיא כתינוקת, חוותה את הסיפור הזה, הוא מאוד מאוד משמעותי. אבי, הסיפור הזה הוא שונה, כי הסוף שלו הוא טוב. כי למעשה ההורים שלה מצליחים להציל אותה בסופו של דבר, מניסיון החטיפה הזה שמתרחש מול העיניים שלהם למעשה. נכון. לצערי לא כל הסיפורים מסתיימו ב-happy end. רובם למעשה לא. כן. נכון. ולכן אנחנו נגיע מחר להפגנה כדי לדרוש את ההכרה בפשע הזה. צריך לזכור גם שמדובר בפשעים שבוצעו בשנות ה-50, זה אומר שהאימהות היום נושקות לכיוון ה-80-90 לחייהן. לא נותרו עוד הרבה אימהות, אין לנו זמן, הזמן עוזל, הזמן לא משחק לטובתנו. אנחנו צריכים את ההכרה הזאת עכשיו בפשע הזה, ומשם אנחנו נתקדם הלאה. מה זה אומר הכרה מבחינתך, מבחינת הסיפור שלך? תפרש לי קצת את המושג הזה, אולי אנחנו נתקדם... קודם כל, הסיפור האישי שלי הוא באמת סיפור שהסתיים טוב, אבל המאבק הזה הוא לא סיפור אישי. הוא לא מאבק אישי שלי, הוא מאבק חברתי, שאמור להדיר שינה מכל אזרח ואזרח במדינת ישראל. פשעים שבוצעו כאן בהיקפים של אלפים, אלפי תינוקות נעלמו מהידיים של ההורים שלהם. לא נכנס כרגע לתיאוריות, חטיפה, ניסויים וכל הבבלת הזה. מה שחשוב זה שילד, הורים מסרו את הילד שלהם למוסד רפואי, והילד הזה לא הוחזר אליהם. המאבק הזה הוא סופר חשוב, הוא אמור לתת פתרון לאימהות האלה, בעצם על שני פשעים שבוצעו. אחד זה כמובן הפשע של החטיפה עצמה, והפשע השני, שהוא לא פחות חמור בעיניי, זה הפשע של ההשתקה, ההגחכה, הזלזול בעדויות האלה, שנים הסתכלו עליהם כאל הזויות, מדמיינות. וזה מה שחשוב כרגע, ואת זה אנחנו מובילים עכשיו. וכל הזעקה הזה, כאמור, יישמע מחר, 18:00 בסמוך לעזריאלי, נכון? נכון, 18:00 בעזריאלי. אנחנו נהיה שם כדי לדרוש את זה מול קירת הממשלה. אני קורא לכולם להגיע. זו אמורה להיות הפגנה שאמורה לעניין את כולם. זאת לא הפגנה של תימנים, זו לא הפגנה של מזרחים, ולא של הבלקן. זו הפגנה שצריכה לעניין את כולם. אוקיי. אבי גרמה, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה.